בוקר טוב לכולם, שרים, חברי כנסת, עמוס, סמי, איתן, כמובן לקוחות פסגות. אני שמח לקחת חלק בכנס המשותף של עיתון דה מרקר, בנק לאומי ופסגות. אני רוצה לנצל את הבמה, כמו שאמר איתן, לחזור קצת לכלכלה ולדבר על שלושה נושאים מרכזיים. נושא הראשון, האבולוציה וההתפתחות של תיק נכסי הציבור בישראל, כמובן תוך התייחסות לסביבה כלכלית והפיננסית, והמשמעות ההולכת וגוברת של הגופים המוסדיים בכל מה שקשור לתיק נכסי הציבור. הנושא השני, איך אנחנו רואים את תפקידנו כמנהלי כספי ציבור בתעשייה הפיננסית. ובסוף, שזה החלק המרכזי של המצגת, אני רוצה להראות דוגמאות פרגמטיות שמוכיחות שמעורבות מוסדית רציפה ושינוי נורמות מתחברות לכלכלה ומייצרות ערך לחוסכים. תיק נכסי הציבור הוא כבר מעל 3 טריליון, מורכב משלושה סגמנטים מרכזיים, ארה שקלים, פקדונות ומזומן, התיק הפיננסי, 1 טריליון שקל, גם התיק הישיר וגם התיק שנמצא אצלנו הגופים המוסדיים, וכמובן החלק השלישי והגדול ביותר, החלק של החיסכון הפנסיוני. אז מה קרה באמת בשנים האחרונות מבחינת המרכיב השקלי, אותו אר שקלים, של 900 מיליארד שקל? לראשונה, מזה הרבה שנים, והייתי אומר באופן לא מפתיע, לאור ירידת הריבית הנומינלית והריאלית, אנחנו עדים ליציאה של פקדונות שקליים לטובת התיק הפיננסי, לניהול מקצועי בתעודות צהל, בקרנות נאמנות, וכמובן בניהול תיקי השקעות. מגמה של הערכתנו תלך ותתחזק בשנים הקרובות. כמו שאמרתי, החלק השלישי, הגדול והמרכזי, החלק של החיסכון הפנסיוני, מעל 1 טריליון שקל, נמצא במגמה בולטת של עלייה בשנים האחרונות, אם זה בקופות הגמל, קרנות ההשתלמות, כמובן בקרנות הפנסיה, עלייה של 270% בעשור האחרון, שנהנו משני פרמטרים. כמובן, העליות שהיו בשווקים בשנים האחרונות, וגם משינויי חקיקה ברגולציה שחיזקו מאוד במיוחד את קרנות הפנסיה החדשות. בשורה התחתונה, אנחנו עדים לעלייה מתמדת בתיק נכסי הציבור, ואנחנו עדים לחלק הולך וגובר בצד של המוסדיים, כמו שאפשר לראות בשקף הזה. אם החלק של המוסדיים היה בשנת 2003 37%, היום הוא כבר עומד על 44%, ובתחזית שלנו, בניתוח של איך ייראה תיק נכסי הציבור ב-2020, אנחנו כבר מדברים על 3.8 טריליון, ושהחלק של הגופים המוסדיים הוא כבר מעל 50%. מה שאומר שהגופים המוסדיים יהיו אחראים על ניהול הכסף של הציבור ועל הקצאת מתן האשראי במשק. וזה מוביל אותי לחלק השני של המצגת, בתור גופים שהולכים לנהל את רוב הכסף, איך אנחנו רואים את תפקידנו כמנהל כספי ציבור בתעשייה הפיננסית. ופה יש שני תפקידים מרכזיים. יש את התפקיד הראשון, הטריוויאלי והמשמעותי, לנהל כסף של ציבור. ניהול השקעות מקצועי ואחראי, אמר איתן בראשית דבריו, מאוד מאתגר לנהל השקעות היום. ריבית אפסית, אינפלציה נמוכה, תשואות בשפל, התערבות אגרסיבית של בנקים מרכזיים בכל העולם. לכן היום יותר מתמיד ההיבטים של פיזור, של ניהול סיכונים, השקעות מבוססות מחקר ואנליזה. חברים, לנהל השקעות היום זה לא מה שהיה לפני 10 ו-20 שנים שניהלו רק אג"ח מדינה ופקדונות. היום זה השקעות בחו"ל וזה אשראי לא שכיר, זה עסק של גופים גדולים שצריך לדעת לנהל כסף. אז החלק הראשון זה מקסום הערך הכלכלי. אבל לצד ניהול ההשקעות, ובעצם בקשר ישיר לניהול ההשקעות, יש את ההיבטים של השמירה על הזכויות של החוסכים, המעורבות המוסדית הרציפה, ההיבטים הכלכליים שחייבים להתחבר עם ההיבטים הנורמטיביים, הגדרת כללי התנהגות שקופים וברורים, גם מצידנו וגם מצד החברות הציבוריות, לייצר נורמות של ממשל תאגידי תקין, לייצר תקדימים חיוביים, ואני תכף אראה דוגמאות על תקדימים שכבר קרו בשנתיים-שלוש האחרונות.
בשורה התחתונה, על מנת למקסם את התשואה עבור ציבור החוסכים, חייבים לחבר בין שני הדברים. ניהול השקעות מקצועי ואחראי ומעורבות מוסדית רציפה. אנחנו בפסגות, כבית השקעות הגדול בישראל, קיבלנו החלטה די אמיצה לפני מעל שנתיים להשיק אמנה למעורבות מוסדית, שמה שהיא בעצם אומרת, היא מגדירה קריטריונים ברורים ושקופים מול ציבור הלקוחות שלנו ומול החברות הציבוריות בהם אנחנו משקיעים את כספי החוסכים. באנו ובחנו גם בעקבות הניסיון הארגוני של פסגות שקיים כבר 51 שנות פעילות, מנהלי השקעות, מנהלי חוב, מנהלים בתחום הרגולציה, ייעוץ משפטי, וגם הלכנו ובחנו מה קורה בעולם בכל מה שקשור למעורבות מוסדית רציפה, קרן קלפרס וגופים מוסדיים נוספים בעולם. ואז החלטנו לעגן בצורה מאוד מאוד ברורה. במי נשקיע? מה נעשה לכל אורך חיי ההשקעה? איך נצביע באספות כלליות? ומה מבחינתנו יוגדר הסדר חוב הוגן וראוי? שורה תחתונה, מה שעומד לנגד עינינו, למקסם את התשואה לאורך זמן. בחלק השלישי והאחרון של המצגת, שהוא כמו שאמרתי החלק המרכזי, אני אראה לכם דוגמאות מאוד מאוד ברורות שמראות שמעורבות מוסדית גם בארץ וגם בעולם בסופו של דבר מייצרות ערך לציבור החוסכים. אי אפשר להתעלם כמובן ממה שקרה בנושא הרגולציה ובמתן הכלים האפקטיביים לנו הגופים המוסדיים להמשיך ולשמור על הזכויות של ציבור החוסכים שלנו. זה התחיל ב-2010 בוועדת חודק. לאחר מכן היה תיקון 16 שהגביר את כוח המיעוט בכל הנושא של עסקאות בעלי עניין ומינוי של דח"צים. תיקון 18 ו-19, תיקון 50 לחוק ניירות ערך, גם אפשרות למנות מומחה וכמובן לחזק את מעמד הנאמן. תיקון 20, כל נושא של מדיניות התגמול, והשיא היה מסקנות הוועדה להסדרי חוב שהתפרסמה בסוף 2014, שבאה ואומרת תקדימים מאוד מאוד משמעותיים שאפשר למנות נציג מיוחד לחברה גם אם היא עדיין יכולה לעמוד בתשלומים ויש כבר ניצנים של קשיים. והחלק השני הלא פחות חשוב, כמובן שחברה שהיא לא עומדת ביכולת ההחזר שלה ימנו מומחה. דבר נוסף, לעגן בחקיקה מה שעשינו בהסדר של IDB, הסדר חוב כפוי. דבר נוסף, יש הרבה הנפקות לאחרונה. כל הנפקה חדשה שתבוא לשוק, יצטרכו להראות בעל השליטה החברה, מה שקרה בשבע שנים האחרונות מבחינת החברה. האם היו תספורות, האם היה ממשל תאגידי תקין, וזה מאוד מאוד יעזור לנו לקבל החלטות בכל מה שקשור להנפקות. וכמובן, לשפר את כל התהליך של ניהול הסדרי החוב, גם מבחינת הזמן וגם מבחינת ההוצאות שקשורות בו. אז הדבר המאוד מאוד חשוב, כמו שאמרתי, שמעבר להסדר החוב שמדברים על זה הרבה, ומעבר להשתתפות בהנפקות, יש נקודה מאוד משמעותית, זה המעקב שלנו, גופים שמנהלים כסף של ציבור, לכל אורך חיי ההשקעה. כי יש לא מעט מקרים שאנחנו נדרשים להתערב, אם זה בעסקאות בעלי עניין לא ענייניות, אם זה בחלוקת דיבידנד לא ראויה, אם זה בהעדפת אנושים. בסופו של דבר, לכל אורך חיי ההשקעה, אנחנו צריכים לעשות את הפעילויות האקטיביות האלה כדי לשמור על הזכויות של החוסכים. ריכזנו כאן מספר דוגמאות של גופים מוסדיים, לא רק של פסגות, שפעולות אקטיביות ששירתו בסופו של דבר את ציבור החוסכים. אפשר לראות את זה כאן, אם זה בישראלום, קבלת ערבות מבעלי השליטה, אם זה בפלאזה, הצירה מאוד מוברורה של חלוקת הדיבידנד, בתלדור, הגשת תביעה ייצוגית, והדוגמה האחרונה משנת 2015, בזכות ההתעקשות של הגופים המוסדיים, אפשר לראות בצורה מאוד ברורה בברים האלה, הצעה ראשונה להצעת הרכש שהייתה, שעמדה על 3.4, בסופו של דבר הגיעה ל-4.25. למה? כי הגופים המוסדיים התעקשו. וזו דוגמה מאוד ברורה שממחישה כמה משמעות יש להיבטים הנורמטיביים עם ההיבטים הכלכליים ויצירת התשואות למשקיעים שלנו.
הנושא השני, דובר רבות לאחרונה, כל הנושא של קביעת עקרונות סף להשקעה, כל נושא של הנפקות בשוק הראשוני, כמובן גם בשוק המשני. אנחנו הגדרנו בצורה מאוד ברורה, לא נשתתף בהנפקה של חברות ללא ביטחונות, בהן בעל השליטה היה חלק מהסדר שהוא לא הוגן ולא ראוי, והיו בו תספורות. קבענו גם מגבלות השקעה בחברות. תודה רבה. תודה רבה. קבענו גם מגבלות מאוד מאוד ברורות בחברות שלא ינהגו בממשל תאגידי תקין. יש לא מעט דוגמאות, גם כאן, גופים מוסדיים שהובילו את זה. אי השתתפות בהנפקה של סקיילקס לפני שנתיים, גרם לכישלון של ההנפקה בגלל הגופים המוסדיים. דסקש, בעצם העובדה שזו חברת בת של קונצרן שהיה בקשיים, הם היו צריכים להעלות משמעותית את התשואה כדי שתתקיים ההנפקה הזאת. ולאחרונה, ההנפקה של קבוצת דלק. ופה הדברים די ברורים. ההחלטה שלנו ושל מרבית הגופים המוסדיים במשק לא להשתתף הייתה גם בגלל העובדה שלא היו ביטחונות, גם בגלל העובדה שהייתה היסטוריה שתספורת מאוד מאוד גדולה בקבוצה הזאת לפני כמה שנים. ותראו מה קרה. הנייר הראשון של ההנפקה היה בלי הקובוננטים שמצוינים מטה. אבל בסופו של דבר, הגופים המוסדיים החליטו לא להשתתף בהנפקה הזאת. עכשיו, זה לא ממש משנה אם ביום הראשון של המסחר הנייר עלה 1% או ירד 2%. מה שחשוב זה שינוי נורמות. לא נשתתף בהנפקות מהסוג הזה. בסופו של דבר, מה שיקרה, ההנפקות הבאות יהיו יותר איכותיות, וההסדרי חוב הבאים יהיו הרבה יותר עוגנים וראויים. נושא של טיפול בהסדרי חוב, ופה אני חייב להגיד, כשמנהלים השקעות וכשרוצים להשיג תשואה, אי אפשר להשיג תשואה ללא סיכון. אנחנו לא משקיעים רק בפיקדונות או באג"ח מדינה בטווחים הקצרים, חייבים לפזר סיכונים ולהשקיע גם באגרות חוב קונצרניות וכמובן במניות. ולשמחתנו הרבה, מי שעוקב אחרי התשואות של הגופים המוסדיים בחמש שנים האחרונות, מדובר על תשואה ממוצעת של 7% נומינלית. אבל, והסדר חוב זאת לא מילה גסה, צריך שהסדרי החוב יהיו עוגנים וראויים. צריך לדעת בסופו של דבר, בכל נקודת זמן, מה זה הסדר חוב עוגן וראוי. יש מקרים שהעדיפות של פירוק החברה זה העדיפות הנכונה והראויה. יש מקרים מסוימים שצריך לדחות את התשלומים ולקבל פיצוי הולם. ויש מקרים מסוימים שצריך לעשות העברה של שליטה. צריכים לבחון כל מקרה לגופו של עניין, מה שבסופו של דבר משרת את טובת החוסכים. עכשיו גם כאן דוגמאות, יפנוטו, הפנייה התקדימית שלנו לבית המשפט לכפיית הסדר חוב כפוי, מקרה מהשנה, קרדן אנבי, פריסת חוב כנגד פיצוי בריבית, וגם מתן ביטחונות והעלאת הקובוננטים. אי אפשר לא להדגיש ולהראות דוגמה מספרית, שגם היא מראה כמה משמעות יש להיבט הנורמטיבי עם ההיבט הכלכלי. בהסדר IDB, בספטמבר 2012, שהתחלנו את המאבק, פסגות וגופים מוסדיים נוספים, דובר על הזרמה אפסית. אחרי המאבק שהלך והתמשך, דובר כבר על הזרמה של 120 מיליון שקל. מה קרה בסופו של דבר? בזכות המאבק, בזכות הפנייה התקדימית לבית המשפט, הוזרמו מיליארד שקל, שזה סכום הגבוה ביותר שהוזרם אי פעם הזרמה חיצונית לתור הסדר חוב במדינת ישראל. ומה זה עשה מבחינה כלכלית? זה שיפר את הריקאברי של ציבור החוסכים מ-15% ל-85%. בשורה התחתונה להסדר החוב ב-IDB ובכלל לכל הפעילויות האקטיביות שהראיתי קודם לכן, יש פה ניצנים ראשונים של שינוי בנורמות. אם זה קביעת ההסדר החוב הכפוי, אם זה מינוי משקיף חיצוני. מי פעם דיבר על מינוי משקיף חיצוני לחברות? אין פטור מתביעות, זה כבר לא משהו. אין פטור מתביעות בכל הסדר חוב. ודבר שהוא מאוד מאוד מהותי, נציגות לנו, אנשים בדירקטוריונים של החברות. הזכרתי את זה בתחילת דבריי בקשר של האמנה. תעקבו, תבדקו ותראו. לא המצאנו את זה בפסגות,
ולא המצאנו את זה הגופים המוסדיים בישראל. זה פעילות שכיחה שקורית בכל הגופים הכי גדולים בעולם שמנהלים כסף של ציבור. ויש לא מעט מחקרים שמוכיחים את זה, שחברות שבסופו של דבר דואגות לזכויות שבעלי מניות המיעוט, מייצרות תשואה עודפת לאורך זמן. בשורה התחתונה, כפי שאמרתי, הגופים המוסדיים הם בסוף הגופים שינהלו את רוב הכסף של הציבור. הם הגופים שיהיו אחראים על מתן האשראי במשק. חייבים להסתכל על ההיבטים הכלכליים ביחד להיבטים הנורמטיביים. חייב להיות פה שיתוף פעולה של המשולש הזה, שנקרא גופים מוסדיים, רגולטורים, וכמובן החברות הציבוריות עצמם. רק ככה, איתן הזכרת את זה, נוכל לייצר נורמות חדשות לשוק הון יותר. וכמובן, הנורמות האלה יובילו לחלוקה רעועה יותר, בין המיעוט לבעלי השליטה, בהתייחס גם לסיכונים וגם לסיכויים. עכשיו דבר נוסף ואחרון, החלק הבא במפגש הזה, ואנחנו בוועידת התחזיות לשנת 2015, הצטרפו לבמה קולגות שלי, הגופים המוסדיים, לפאנל שידון בהשקעות. אין ספק שבשנה האחרונה הגופים המוסדיים הוכיחו ניצנים ראשונים של מעורבות מוסדית רציפה. אנחנו חייבים גם בשנת 2015 וגם בשנים הבאות להמשיך לעשות את זה, כי הקשר הזה בין הכלכלה לנורמות מחזק את תפקידנו, ויש לנו אחריות מאוד גדולה ותפקיד מאוד מאוד חשוב לשמור על הזכויות של הלקוחות שלנו ולייצר תשואה לאורך זמן. תודה רבה לכם ושנת השקעות מוצלחת.